במה שנוגע לפרשנות ואינטרפרטציות, לזה אני לא עוסק לא לגבי עבודות האלה ולא לגבי עבודות אחרות, אבל יש פה המבנה בהחלט של העבודות האלה דומה למבנה של עבודותיי שמשנת 2000 ואילך הוא מתאפיין. לא מזמן הייתה לי תערוכה במוזיאון בית התנ"ך בתל אביב, שגם זה היה מעין מבנה כזה של חלומות. אז זה המצב. אם תרצו לשאול שאלות אחר כך אני אהיה מוכן, אבל אני החלטתי שבמקום להוסיף דברים נוספים, אני רוצה לקרוא לכם שיר של אלישע פורט. אלישע פורט משורר מעין החורש, אני רואה שיש אנשים שמכירים אותו. אין שום קשר משפחתי, למרות שגם שמי פורט. והשיר הזה, לפי דעתי, שנכתב הרבה שנים לפני מלחמת לבנון, איכשהו מבטא את ההרגשה שלי, או פיתה, או זאת הייתה, זה היה מצב הרוח, שאיתו יצרתי את העבודות האלה. השיר נקרא שיר ממקראה ישנה. באביב המאוחר הזה פורחים גושי העולש המכחיל ומברידים פעמוני מאוג אפיל. ערוץ הנחל מתרוקן והראשים הצהובים של חרציות הבר כבר מרכינים צללים אל המדרון. העין צעירה עודה, אבל הלב מזכין, זוכר, תוהה ומפלל. שוב ענני אבק שבמזרח, וטנקים נוהמים, ונפץ פתאומי, כתום, אטום, קשה, וסומק שדה פרגים שבשולי השביל, וכבר הזיכרונות רצים, ולב זקן חרד שואל, לאן כל זה מוביל? זה השיר של אלישע פורט.